כמו שאמרת, אני מורה ליוגה, מלמד, מכשיר מורים ליוגה. זה היה הדבר האחרון שחשבתי שאני אי פעם אעשה. מבחינתי יוגה היה עינוי טוטאלי, למה לעשות את הדברים האלה ועוד לקרוא לעצמך רוחני? להחזיק את הידיים כל כך הרבה זמן למעלה, עינוי טוטאלי. אה, וכאילו בחיים לא חשבתי שאני אעשה את זה. איך זה עכשיו קורה? איך דווקא עכשיו אני מורה ליוגה? אני חושב שזה מאוד תלוי בדיוק בזה, ביכולת שלנו להקשיב למה שקורה. אה, לעצור ולהניח בצד קולות, בין אם הם של פחד או בין אם הם של ידיעה כלשהי, ופשוט להקשיב. אה, כן. יכול לתת דוגמה, כי אני מרגישה שאני מקשיבה, ולא תמיד ההקשבה הזאת, כאילו איך ההקשבה הזאת בסוף מובילה לנו את הדרך, כי אתה מדבר על הקשבה מאוד עדינה, אני מכירה אותך, זה הקשבה מאוד עדינה לחיים, או כן. למשהו המאוד עמוק ושקט שיש בתנועה של החיים. אז אולי איזושהי דוגמה או משהו ככה שאנשים יבינו גם. אה, אפשר להגיד שהחיים פשוט מתרחשים. לדוגמה, פעם אחת הייתה לנו סדנה, שאתם יכולים לדמיין לעצמכם, סדנה מתחילה, מלא אנשים באים, מתיישבים, טו, אני בא להגיד את המילה הראשונה, איך שאני אומר את השלום הראשון, בום, כל התפאורה של האולם נופלת. באותו רגע על האנשים, כזה נהיה שם כאוס טוטלי, בשנייה אחת כזה, טרוש. אה, ואני זוכר את עצמי יושב שם, והמילה הראשונה שעלתה לי כזה באה מהפה היה, אוקיי, זה מה שקורה עכשיו. וטה, סידרנו את העניינים, וכזה באתי להמשיך בסדנה, ואנשים אמרו, כאילו רגע לפני שבאנו להמשיך, אמרו, קיבלנו את מה שרצינו, זה מה שבאנו, רק לשמוע אותך אומר, אוקיי, זה מה שקורה עכשיו. אה, ברגע כל כך כאוטי, ברגע שהשקעת בו כל כך הרבה, זה מה שקורה עכשיו. אה, ואני חושב שזה די מסכם את הלימוד היוגי. מה קורה אם אני שומט את מה שאני חושב על המציאות, כן? יוגה אומרת שהסיבה לכל סבל שהוא, לא משנה מה הוא יהיה, זה לא, לא משנה, זה לא שום דבר אחר, לא אלימות ולא שנאה, אלא הסיבה לסבל זה ידע שהוא מעוות, ידע שהתעוות. דוגמה לידע מעוות, אני לא מספיק טוב. כן, אף תינוק לא נולד מהרחם ואומר, אני לא מספיק טוב, אני לא מספיק טובה. לא, זה משהו שאנחנו לומדים ככל שאנחנו אוספים את חוויות החיים שלנו. אה, ו, ברגעי מפתח, ברגעי מפתח הקולות האלה מגיעים ומתחילים לנהל אותנו. מה קורה אם אני מסכים באמת להקשיב לעומק לקול הזה, אה, בלי לשפוט אותו? בלי לשפוט את ההורים שלי, בלי לשפוט את החברה שאולי אחראית לקיומו, בלי לשפוט את עצמי, בלי לשפוט שום דבר, ופשוט להיות, להסכים לחלוטין עם איך שהקול הזה נראה, מרגיש, נחווה, וגם עם מה שמופיע במציאות מולי בעקבות הקול הזה. הרבה פעמים מה שיקרה זה שיגיע רגע של קטסטרופה, ואם אנחנו מסכימים להיות עם הקטסטרופה הפנימית הזאת, אה, אני קורא לזה להסיר את המכסה. כאילו אם נסיר את המכסה מעל הסיר, נוכל לראות מה מתבשל שם בפנים באמת. אה, ומה שיש שם בפנים באמת הוא הרבה פעמים לא הקול הזה, הוא משהו אפילו עמוק יותר. ואז הוא דורש עוד רמה של הסכמה, ועוד רמה של הסכמה. במחזה של חנוך לוין, הלוויה בחורף, אם אתם מכירים, אה, יש איזה קטע שהוא נמצא עם מסכה, ומישהי פוגשת אותו ואומרת לו, תוריד את המסכה, אבל אני נורא נדלקתי ממך, תן לי לראות אותך. ואז הוא מוריד ויש מתחת עוד מסכה. ואז היא אומרת לו, אבל אני רוצה לראות את הפרצוף שלך אמיתי, תוריד. עוד מסכה ועוד מסכה.
ואז היא אומרת לו, מה יש מתחת לזה? והוא אומר לה, עוד מסכה, ועוד מסכה. ואז היא אומרת לו, אבל מה יש מתחת לכל המסכות? והוא אומר, מה יש מתחת לכל עוד מסכה? והוא אומר לה, עוד שכבה של ייאוש. ו- וואו, והיא אומרת לו, אבל מה יש מתחת לכל המסכות? ואז הוא אומר, מתחת לכל המסכות יש פשוט אור. וואו. Hmm. ואני חושב שזה מה שהסכמה רב-ממדית אומרת. משהו מתרחש במציאות, והוא מוציא מסכה ממני, מכל הלימוד שרכשתי והידע, ואם אני מסכים להקשיב לקולות שבפנים ולהתרחשות של בחוץ, מבלי להגיב, מבלי לקפוץ למסקנות, מבלי לשפוט, משהו מתרחש שהוא פשוט מאפשר למציאות לחשוף את עצמה. והחשיפה הזאת